אני הרבה פעמים מדבר על החברות הגדולות בהייטק, הרבה פעמים, הבאנו פה כוח הנתונים בקשר לענן, או כשירותי ענן. מסטטיסטה, אנחנו תמיד מביאים את הנתונים הכי מעודכנים, מסטטיסטה, מקור הכי, שאני מחשיב אותו כהכי מהימן. אז יש לנו למעשה היום את אמזון, אוקיי, מייקרוסופט, אזור, וגוגל קלאוד. שלושתם שולטים בשוק הענן. כשאני שואל היום אנשים, מה אתם יודעים על אמזון? אנשים חושבים שעדיין קונים שם דברים, כאילו, בסדר, זה נחמד, כן, קונים והכל, זה מה שאתם מכירים. יש מעבר, כשאני מדבר על הרכישות של מייקרוסופט, ואיך היא השתלטה על שוק הענן, על שוק הגיימינג, אלה דברים שניתן לראות בנתונים. ניתן לראות אותם בנתונים. גוגל, בסדר, יש לכם את גוגל קלאוד, זה מטורף. עכשיו, למעשה, מי ששולטת ממש בשוק הענן, זו אמזון, יותר משליש מהשוק. אם אתם מחברים גם את השירות של מייקרוסופט ושל גוגל ביחד, הם לא מגיעים, שימו לב, ל-34% של אמזון. זו עוצמה. זו עוצמה. הם שולטים בשוק הענן. נקודה. בסדר, ככה זה בא ידי ביטוי. חבר'ה מכירים את אליבאבא, זו אמנם פחות, IBM, סיילספורס, זה נחמד, בסדר? רק שאם אתם מדברים על שירותי הענן, ואתם מדברים על מי ששולטת ביד רמה בשוק הענן, זו אמזון. וככה זה גם יישאר. כי יש להם נכס ביד. בסדר, מייקרוסופט יכולה להמשיך לתחזק את זה, ולהמשיך להתפתח, והיא עושה את הרכישות שלה בצורה נכונה, והכל נכון, גוגל זה גוגל. אמזון, מבחינת הפריצה שלה, אני צופה שזה יהיה כמו השליטה של אפל הרבה פעמים. בסדר, שאנחנו גם מדברים עליה פה הרבה פעמים. מאוד חשוב להבין את זה. אנשים לא יודעים מה קורה עם החברות הגדולות, מה הנכסים האמיתיים שלהם, באיזה שווקים הם באמת שולטות. וככה זה נראה. זה למעשה לגבי שוק הענן שאמרנו שנדבר עליו.